לא בחרתי את אחותי, נכון? לא בחרתם אחד את השני. לא בחרתם את זה. טל ידע שהדבר הכי חשוב זה קשר. וקשר מתחיל מלדבר. הם קוראים לי טי ביכלר, ואני אח של רב סרן טל גרושקה, זיכרונו לברכה. טל תמיד דאג כל הזמן להיות שם בשביל כולם. הוא היה הדבק של המשפחה. בסיס הזה של המשפחה, אני חושב שזה היה העוגן של החיים שלו. הקשר עם סבא וסבתא היה לטל חשוב במיוחד. אנחנו מדברים על אנשים שהם לא בוואטסאפ והם לא באינטרנט, ושהנכד זוכר, אי אפשר לתאר כמה השפעה יש על זה. בתור הדבק של המשפחה, טל ראה בצורך הזה ובערך הזה משהו שהוא כמפקד וכמנהיג, היה לו מאוד חשוב להעביר הלאה. צריך לעבוד בזה, וצריך להזכיר ולא להתבלבל. מה שלומך, בוקשה? סבתא, אני מתגעגעת אלייך. אם ילד אחד התקשר לסבא וסבתא שלו, בזכות הקמפיין הזה, הרווחנו בענק.